היום אני עם חברים פה שמנסים להדליק אש! זה נכון. היום אני אגנוב לסבתא. לא הבנתי כלום. סף. אני אעצור ואמשיך תכף. טוב, אז המשכתי תכף ואני אחליף אפקט. אבל הנה מישהו שאתם כבר מכירים אותו בשם הדר. והנה עוד מישהו. יש פה מישהו גם שהוא לא רוצה שאני אראה אותו בשם אמיתי, אבל אני לא מראה אותו כי הוא לא מרשה. החלפתי אפקט, תכף אני אחליף יופי. עכשיו אני אפקט מפחיד ומוזר. לא, הנה עוד מישהו. והנה עוד מישהו. והנה עוד מישהו שבטלפון. סליחה, זה מוזיקה רק של הטלפון. הנמכתי, הבנו. ואני מחליף אפקט, ומדיחים תכף את האש. ואני מחליף לרגיל. תראו את האש. למה זה לא עובד? זה חזק מדי. לא יודע, לא רואים את זה. לא רואים. חזרתי לאפקט הזה, ואני שנייה רודף אחרי מישהו. כן, הוא ברח לי. אני מחליף אפקט. עשינו אפקט, אבל עכשיו חזרנו אליכם, ובואו נראה אותם עוד. מי רוצה להיות ראשון? אני בייבי. Yes, baby. Yes, baby. אני תינוק קטן. חבר שלי עשה משהו מקודם, אבל הוא רצה שיראו אותו עושה את הכאלה, אז אני אראה אותו עוד פעם עושה את זה. Yes, baby. אני תינוק חמוד. ועכשיו אני אשוב. אני מתפתח. אני מתפתח. לא. עכשיו אני גוקו. Yes, baby. אני פה הכי טוב בעולם. וואו, זה ממש מפחיד, אבל זה לא מפחיד בכלל. טוב, זה הסוף. מקווה שנהנתם. תשימו סאב ולייק. ביי.